טוב, אז בעצם שקופית 17 מתארת את סוגי הזיהומים שיכולים להיווצר כתוצאה מפטריות. אז יש לנו זיהום ראשון שזה מיקוטוקסיסיטי, שזה בעצם זיהום, זה לא ממש זיהום אלא זה יותר רעילות על ידי פטריה. זאת אומרת, אנחנו יכולים בעצם לקבל הרעלה מפטריה. האופציה השנייה היא בעצם לקבל אלרגיה מפטריה, שזה fungal allergies. והאופציה השלישית, שזה זיהום על ידי פטריה, שאנחנו קוראים לזה מיקוסיס. אז הזיהומים העוריים הם בעצם נקראים דרמטופיטים. אנחנו תכף נראה שהדרמטופיטים מחולקים לשלושה משפחות, כשהטריכופיטים הם בעצם המשפחה הבולטת ביותר, ש-90% מהדרמטופיטים נגרמים על ידי משפחת הטריכופיטים. ניתן לחלק אותם בעצם לשלוש קטגוריות, לפי מקום המחיה. הקטגוריה הראשונה היא בעצם הקטגוריה שמדברת על האנתרופופיליטים, פופיליק, סליחה, אנתרופופיליק, שהדרמטופיטים האלו בעצם נמצאים על מאכסן הומני, שזה בני אדם, ויכולים לייצר דלקת שהיא יכולה להיות דלקת יחסית קלה, עד למצב כרוני שמאוד מאוד מאוד קשה להיפטר ממנו. האופציה השנייה היא זואופיליק, זאת אומרת דרך בעלי חיים, פטריות שמצויות בבעלי חיים, ועוברות אלינו לבני אדם. ואז אנחנו יוצרים בעצם תגובה דלקתית כנגדם. הריפוי לרוב הוא ספונטני ומהיר. האופציה השלישית היא בעצם גיאופילים, או גיאופיליק, שזה דרך הקרקע. זאת אומרת, פטריות שנמצאות בקרקע עוברות לבעלי חיים ובני אדם, וגורמות לדלקת שהיא בדרך כלל דלקת מקומית, שיכולה להתפשט ולהיות מאוד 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 מעצבנת, ושמאוד מאוד קשה להיפטר ממנה, אבל היא נמצאת במקום מסוים. ושוב, גם פה הריפוי ספונטני, אבל הייתי אומרת קצת קשה להתמודד איתו. כמו כל הפטרות רגליים, ציפורניים וכן הלאה.